כנר מצווה ותורה אור. כמה שמדליקים נרות יותר יפים. לפחות שניים, אבל שיהיה לא ייקח הכי זול, ייקח הכי, הכי, הכי משובח והכי טוב. היה פעם בחוץ לארץ, בית חרושת לנרות, שהיו עושים נרות רק בשביל להדליק בכנסיות. היו נרות יפים, יפים, יפים. אז אמרו, נקנה, זה מיועד הכנסייה, איך אנחנו נקנה עם הנרות האלה? וכתוב שנר יפה צריך להיות, יזכה תלמידי חכמים. הלכו לבית חרושת, אמרו להם, אמא, תעשו לנו נרות לכבוד שבת. תעשו שינוי יותר גדול, יותר למטה, יותר קטן, תעשו שינוי. אמרו להם, אנחנו נעשה לכם שינוי, אבל אנחנו צריכים מזה אימום חדש. ולשנות ולכתוב על זה שבת קודש, על הקופסה, לשנות את זה, וזה יעלה לכם 2,000 זהובים, אז זה יהיה סכום עצום. אמר רב אחד, בשביל להדליק נרות שבת בצורה כל כך מכובדת, כדאי. וכשמדליקים נרות, האישה תתפלל שיהיה לה בנים תלמידי חכמים וצדיקים, ושגם בעלה יהיה לו פרנסה טובה, ותפלל על כולם, זה שעה טובה שיכולה להתפלל והתפילה שלה תתקבל. יהי רצון שכל התפילות של כלל עם ישראל יתקבלו בשמיים, והתפילות האלה לא יחזרו לכאן. בזכות צדיק מליץ עלינו יושר, עם ישראל.